החברים שלכם מהמדבר לא מספרים לכם על ממלכת צוקים. כבר מרחוק התרשמנו מהחומה המפוארת ומתעלת התנינים ששמרו על הטירה. דבר ראשון, הורדנו נעליים, כי בממלכת צוקים הולכים יחפים. קיבלו את פנינו כרכרה ושני סוסים מצילים, זאת הייתה חוויה מאוד מיוחדת. והופ, כבר הגענו לתחנה הראשונה, מועדון הנוער של צוקים. שם כל שלישי מתכנסים כל תושבי הממלכה לפעילות משותפת. במהלך השבוע תוכלו למצוא שם את כנופיית הנבלים, שנקראת שכבה זין. הם נמצאים שם משעות הערב עד שעות הלילה המאוחרות. לאחר מכן עצרנו לעצירת אוכל. המחיר היה נגיש במיוחד, ומנות שהטיסו אתכם ישר לפריז. כשתי צעדים בלבד מעצירת האוכל, ותגיעו לגן הסודי של הממלכה. שם מתגוררת נסיכת הגמדים, יחד עם 3 גמדיה הקסומים. כמו שאתם יודעים, אי אפשר לבקר בצוקים בלי לעשות את האטרקציה החמה של המקום. חיבוק עצים, כמובן. והיינו חייבים לבדוק את העניין. הסתובבנו בצוקים, וחיפשנו אחר העץ הכי שווה בממלכה. ואז מצאנו אותו. העץ המושלם. זאת הייתה חוויה מעניינת, שמאוד מאפיינת את תושבי הממלכה. התרשמנו מאוד מהביקור בממלכה הקסומה. ואנחנו כבר מתכננים את החופשה הבאה שלנו. אם אתם מגיעים עם רכב, אנחנו ממליצים להיזהר מג'אנגו, כלב השמירה של הממלכה. וכמעט שכחנו, אבל אסור לכם לפספס ביקור בכפר אומנים, שם תמצאו את טינקרבל פיית הקסמים. מקווים שנהנתם, וזהו, נתראה בהמלצה הבאה.